המקום היחידי שבו אנחנו יכולים להוסיף לינק שהוא יהיה לחיץ באינסטגרם זה הסטורי. הכנתי לכם סרטון קצר איך בעצם אתם מוסיפים את הלינק לסטורי שלכם. ברגע שסיימתם לעצב את הסטורי שאתם רוצים, אתם לוחצים על האייקון של המדבקה באמצע, גוללים עד למטה ולוחצים איפה שרשום לכם את המילה קישור, ומי שבאנגלית רשום לו לינק. פה בעצם אני מוסיפה את הכתובת של אותו אתר שיש לי, או דף נחיתה, או לינק לוואטסאפ. אחרי שסיימתי להקליד את הכתובת URL, אני מוסיפה את הטקסט מותאם אישית למדבקה פה למטה, וכותבת מה הבן אדם, מה הלקוח שמולנו צריך לעשות, כדי שזה יניע אותו לפעולה, אוקיי? לפרטים נוספים על השירות, לחצו כאן. בעצם ברגע שסיימתי להוסיף את הטקסט, אני לוחצת על סיום, ושימו לב, התווסף לי פה לחצן. בעצם מי שצופה בסטורי וילחץ על המשפט הזה, יגיע לדף הנחיתה, יגיע לאתר, יגיע למיקום של הלינק שאותו בחרתי. מקווה שעזרתי לכם. מוזמנים לצפות בסרטונים נוספים עם הדרכות סופר שוות.